פיש אנד צ'יפס. כן. אני אוציא קודם כל את הדג. אני משתמשת בתפוחי אדמה שהם בעצם לאפייה. למה? כי אנחנו עושים צ'יפס עם טוויסט. זה בעצם צ'יפס בשני שלבים, הוא מתחיל באפייה ומסיימים אותו בטיגון. אוי, וזה באמת פטנט נהדר, כי הצ'יפס יוצאים נורא נורא רכים מבפנים בגלל שהם כבר אפויים מראש, ונורא פריחים מבחוץ בגלל הטיגון אחרי האפייה. אני בינתיים לקחתי דג אינטיאס, פילה, בלי האור, בלי עצמות, וחתכתי אותו לפרוסות די עבות בגודל כזה. אני בינתיים חותכת את התפוחי אדמה שכבר אפיתי מבעוד מועד, פשוט ככה, עטופים בנייר כסף, עד שהם מתרככים, עכשיו אני אקלוף אותם מהנייר כסף ואני חותכת אותם לשישיות, לפלחים כאלה ממש כמו של צ'יפס, ותכף הם יכנסו גם לטיגון קצר. בדגים במיוחד חשוב שתהיה סכין טובה וחדה, אחרת הדגים לא נחתכים יפה. נמאכים כזה, כן. כן, נמאכים, בדיוק. אני מאוד מאוד אוהב אינטיאס, כי יש לו טעם עדין, יש לו מרקם מצוין, הוא דג ים טרי מהאזור שלנו, והוא בלי אור והוא בלי הדרות. זה הדבר הראשון. הדבר השני, אני אכין את הבלילה שבה אנחנו טובלים את הדג הזה. אני שם בערך שתי כוסות קמח, מלח ופלפל, בירה, 3-4 בקבוקים, תכף נראה. בגלל הבועות, הבלילה נהיית אוורירית, בגלל הבועות של הבירה. אז בעצם אפשר לעשות את זה גם עם סודה או של... בעצם אפשר לעשות את זה גם עם סודה, רק בירה, יותר טעימה מסודה, מה לעשות? אלוני, שלום. שלום, שלום, מה שלומך? הכל בסדר. הכל בסדר? כן. מה שלומך, תמרה? טוב, תודה, מה שלומך? אני בסדר. חוץ מזה, אני שם פה עוד קצת קמח עם מלח ופלפל. עכשיו אני אגיד לכם מה הסיפור פה. את הדגים אני קודם כל טובל בתערובת של הקמח. למה? הציפוי של הקמח, אחר כך אני טובל אותו בבלילה. אם לא הייתי שם את הציפוי של הקמח, הבלילה מתחלקת מהדג, כי הדג חלק. אבל הקמח עושה אותו טיפה מחוספס, ואז הבלילה נדבקת בדיוק לדג. אחרי הבלילה אני טובל את זה בפירורי לחם יפנים, זה נקרא פנקו. הם פירורים קצת יותר גדולים וקצת יותר אווריריים מהרגיל, מה שעושה את זה באמת ממש טעים במיוחד. ספרו לנו מה... סוג של מיונז מטובל. אז אני אקח קודם כל מיונז. וזה לימון כבוש שקנינו פה בשוק, שהוא... טעים במיוחד. אני מת על לימונים כבושים. מת על לימונים כבושים. רגע, כף נקייה. הוא גם חרפרף כזה עדין, זה נורא טעים. עכשיו תראו, אני בודק עם השמן חם. אני פשוט לוקח קצת מהבלילה ומטפטף. אני רואה שהשמן עוד לא מספיק חם, כי זה לא עלה מהר. אבל עוד דקה זה יהיה מספיק חם. אני מוסיפה גם שלוק של רסק עגבניות. קצת מלח גם. כשהשמן חם מספיק, אז השכבה החיצונית של הבצק נאטמת ולא נותנת לשמן להיספג, והיא נהיית קריספי. אם השמן לא מספיק חם, אז כל השמן נספג בבצק והוא נהיה שמנוני ולא לא קריספי כמו שאנחנו רוצים. אני בינתיים קוצצת לי קצת פטרוזיליה והשום. אני קודם טובל את זה בקמח. אחר כך בבלילה, אחר כך בפירורי לחם, ואני מכניס לשמן החם. אז אתה יכול במקביל לתגן גם כבר את הצ'יפס, ואני אכין לנו עוד איזה רוטב נחמד כזה. אני אתגן את הצ'יפס, תביא לי את תפוחי האדמה. עכשיו, תדעו לכם שיש היום בשוק כמה סוגים וכמה זנים של תפוחי אדמה. בדרך כלל כתוב עליהם גם השם, וגם כתוב לכל דבר מה הכי מתאים. יש כאלה שמתאימים יותר לטיגון, יש כאלה שמתאימים יותר לאפייה, יש כאלה שמתאימים יותר לבישול ולפירה. אז תקראו על תפוח אדמה מה הסוג הכי מתאים למה, לפי מה שאתם מכינים. נעשה גם רוטב, טוויסט קטן בעלילה, רוטב טחינה קצת אסיאתי כזה. אני משתמשת בטחינה גולמית. אני לוקחת אותה לכיוון קצת מזרח הרחוק. קצת שמן סומסום.
בערך 3 כפות מירין, שנותן מתקתקות נחמדה לכל העסק, ו3 כפות סויה. גם לטחינה אני אשתמש בפטנט. תביאי את הטחינה אחר כך. בטח. ומה את מכינה אותה? בזה. אוקיי. שום. ומאותו פטנט אני משתמשת גם בג'ינג'ר. שום קטוש, קצת צ'ילי פלייקס, שבבים כאלה. גם מיץ, נתחיל מלימון אחד ונראה, אבל לדעתי זה יספיק. תמרה, תראי איזה צ'יפסים. וואו. תעשה להם קליק כזה שנשמע את הפריחות. תאמיני לי, זה פריח. אם גם אתם אוהבים, זה רוצה ואתה רוצה. יש שם. טחינה או מיונז? בוא. טחינה. טחינה אסיאתית. אני לא? בואי, בבקשה. זה הפיש אנד צ'יפס שלנו, חברים. בואו לאכול.